אני בדרך הביתה ואמרתי בואו נדבר שנייה על הקורונה. נראה לי שאנשים יצאו קצת מפרופורציה, אנשים הולכים עם מסכות על הפנים, עם כפפות על הידיים, ומי ישמע כאילו איזה מסכות הם שמים, סך הכל חתיכת בד, תשפריץ לאדם איזה משהו עם ריח, הם יריחו את זה. זאת אומרת, זה סתם עבודה בעיניים. עוד יותר מצחיק, שאנשים פשוט מתעלמים מהעובדה שסך הכל מדובר בסוג של שפעת. שפעת זה מחלה שכל מי שנדבק בה, במידה והוא אוכל נכון, היא פשוט מאוד, הוא יחלים באופן טבעי, בקלות. הסיבה שאנשים הם לא שמו לב לעובדה הזאת, כי הם פשוט מאוד אוכלים חיות, הם אוכלים כל מיני מוטציות, כל מיני כימיקלים, כל מיני שיבושים, פשוט מאוד הורס להם את המערכת החיסונית, ואז הם נהיים פגיעים. אז מה שאני אומר חברים, בן אדם שחולה בשפעת אומרים לו תתחיל לאכול פירות, בן אדם שחולה בכל מחלה שיש מישהו בחוץ לארץ, לא משנה איזה חולה בא אליו, אפילו חולה סכרת, פשוט מאוד מביא להם לאכול פירות, אבל רק פירות, בלי הקליפות שלהם, בלי הזרעים שלהם. מי שחולה סכרת, הוא במיוחד יצטרך להקפיד לאכול לפני כן אגוזים, וזהו. הוא פשוט יחלים מהמחלה שלו. זאת אומרת, בואו ניקח את הדברים בפרופורציה. לא סתם אלוהים קבע שלחיות יש רצון לחיות. ובעיניי, כשאנחנו רואים שפעת החזירים, שפעת העופות, סארס, קורונה, חיידקי סלמונלה, וכל הדברים האלו, סלמונלה ויש... כל זה מסביב לחיות מתות. פשוט מאוד. יכול להיות לנו פשוט מאוד כרעיון שאומר לנו, אתם יודעים, לא נכון לאכול חיות. בואו נקשיב לרצון הבורא, הוא קבע חוקים כל כך נפלאים, חוקי טבע שרק הוא יכל לקבוע אותם. בואו לא נתעלם מהם. עם החיות, לא אם תבע בהם רצון לחיות, יהיה רודף אחרי חיי בורחת. אוקיי, יש לנו פירות. לפירות האלו אין להם מערכת עצבים, כי הם נועדו לאכל. יש להם קליפה, מה שאומר שאפילו אם אתה אוכל את התוכן של הפרי היא לא מתקלה. אתה קולט, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לאכול והוא לא יתקלה הם פירות, אז בואו פשוט מאוד נתחיל לאכול פירות. הקליפה של הפרי היא הגוף של הפרי, כי היא מכילה אותו. ברגע שאנחנו מחזירים אותו לאדמה מעל השורש שלו, אוקיי? כל פרי ולעץ שלו, לא לשים את זה לעץ אחר, מה שיקרה הוא נהיה שם דשן, ואז בגשם מחלחל אותו אל השורש, מה שמאפשר לו לחזור דרכו להיות פרי משובח יותר. מתוך קליפה נהיה פרי שלם, וכיוון שהוא ממשיך במחזור שיכול להיות נצחי, כל פעם מקליפה נהיה פרי שלם, אנחנו מבינים שזהו דרך החיים של הפרי הזה, הוא אף פעם לא מתקלה. אם אנחנו היינו מתפרקים באדמה, לא היינו צומחים להיות בן אדם מחדש, זהו, הלך לאבדון. וזה הבדל שמיים בארץ, למעשה, לכל דבר יש את הצורת תיקון שלו, באופן שלו הוא צורת תיקון, בכל אופן אחר הוא לא צורת תיקון. אם אנחנו נסתכל על השמש, היא בוערת, לא דואכת מהבערה שלו. מצד שני, כל דבר אחר שאנחנו נעביר אותו ביש הוא מתקלה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות לכל דבר יש את הצורת תיקון שלו, ואיך אני יודע שכשהקליפה מתפרקת באדמה היא לא מתקלה, איך אני יודע שהיא חוזרת דרך השורש? פשוט מאוד, עץ שלא מתשנים אותו, בשלב מסוים הוא מפסיק להניב פירות, אוקיי? זאת אומרת, אם יש קליפות, יש דשן, ממילא יש פירות, אם אין קליפות מונחים במקום, אין דשן ואין קליפות, לקראים מביניכם, אנשים שאוהבים לקרוא ומחפשים פסוקים, אתם יכולים גם לראות שנאמר מזבח אדמה תעשה לי. כמובן שיש דרך נפלאה להבין את הפסוקים האלו שפרשו לכם אותם לסם המוות. האדמה היא באמת מזבח, במזבח היה דשן וגם כאן יש דשן, ויש שלום. להתראות בינתיים, שבת שלום לכולם.